Hey! היי, מה הסיפור? גשם של משוואות! למה אתה זורק דפים? אני תראי. בוא למטה. לא. תעלי או שאני קופץ. את רואה? אז למה אתה מעיף את המשוואות? הייתי צריך לקבל קצת פרספקטיבה. סליחה? סיימתי היום ללמוד. תואר ראשון! בסדר? תנסי, זה משחרר. תגידי, את מרגישה נורמלית? לא, יש לי קצת סחרחורת. אז איזה תואר יש לך? מחשבים. אני מקנה בך. למה? אתה בטוח. אתה לא יכול ליפול ולהתרסק. מה את לומדת? ארכיטקטורה. מה יכול להיות יותר בטוח מבניינים? אנשים צריכים לגור בבניינים האלה. איך בכלל אפשר להתאים בניין לבן אדם? אל תדאגי. האנשים כבר התאימו את עצמם. אתה לא מבין, אין בזה ביטחון. את לא רוצה לעוף? אני לא יכולה. אתה מבין בזה טעם. בואי נראה.